שלום לכולם, אנחנו ממשיכים וקוראים במורה הנבוכים היום. למעשה אנחנו סיימנו את פרק מ"ה, שיא הדיון בנבואה, מיד נדבר על זה, ויש לנו רק עוד שלושה פרקים לסיים את חלק ב' של מורה הנבוכים, זאת אומרת לא הרבה. אז נחלק כל פרק לתנות הכבוד שלו, ולאט לאט אנחנו מתחילים כבר גם בסיכומים של סוגיות, מצד אחד סוגיית הנבואה, שאנחנו מסיימים אותה, אבל גם לאט לאט נתחיל כבר להסתכל אחורה, בפרקים הבאים בעיקר, על חלק ב' של המורה כולו, עם הרבה מאוד רעיונות שהצטברו, ומתחילים כבר להתחבר לנו. אז בואו רק נזכיר שבפרק הקודם, מ"ה, זה פרק שבו עסקנו בדרגות הנבואה. רמב״ם, אחרי שאמר לנו שנבואת משה היא בצד, כי נבואת משה הייתה ללא דמיון בכלל, היה בה רק תבונה. שכל, הבזק אחד אפילו, של רגע אחד, של אפילו לא זמן, אפילו לא אמר שזה זמן. היה איזשהו הבזק אחד בהר סיני, שבו התבונה הזאת של שתי הדיברות הראשונות, כמו רעיון אחד, בקיצור מציאות האל, נחתה ללא שום דמיון, באופן טהור על משה, ומפה אפשר לגזור שהתורה כולה, שמשה עוסק בה, אולי אנחנו נצטרך לדבר על התורה, מאיפה היא נובעת, אבל משה מוחרג מהנבואה. ועוד ראינו שרמב״ם מחריג לא נביא קטגורית, אלא סיטואציות נבואיות. כלומר, הוא מטפל בכל סיטואציה נבואית בנפרד. יכול להיות שלמשה... מקטלג. יכול להיות שלמשה הייתה התגלות מסוג אחד, וגם התגלות מסוג שני, וגם התגלות מסוג שלישי. בסדר? וראינו שבדרגות הנבואה, 11, למעשה ביחד 12 עם משה, הוא לא מזכיר את זה בפרק מ"ה, אבל משה הוא קטגוריה בפני עצמו, הוא טופ של ה... אז ראינו שכל הקטגוריות הראשונות בעצם, שבע הקטגוריות הראשונות, הן קטגוריות שבעצם מחוברות אל הדמיון. כלומר, מעורב בהם דמיון. ודיברנו על זה שהדמיון בפרק אחר, בפרק י' ב', הוא חלק מיצר הרע, הוא נובע מחומר, לפי דעתו של רמב״ם. לפיכך, אנחנו מבינים גם מהפרק הקודם, שדרגות הנבואה האלה, שזה בעצם רוב הנבואות במקרא, הן נבואות שמעורבב בהן דמיון. כלומר, אנחנו רואים פה שרמב״ם למעשה קצת מבקר, או עושה בסך הכל נטורליזציה של תהליך הנבואה. וגם ראינו שהנבואות הגבוהות ביותר הן נבואות שהן במראה, לא בחלום, אלא במראה הנבואה. וכאן הוא ממש צמצם אותן, אפשר לראות מעט מאוד נבואות שהן באמת עולמות את הרעיון הזה, את העניין הזה של מראה הנבואה. מראה הוא כבר תבוני. אתם זוכרים שראה, דיברנו מה המילה פה על ראה. רואה, זה הכרת שכלית. בעוד שחלום זה יותר קשור בדמיון. ובעצם הקטגוריה הזאת מאוד מאוד חשובה. זה היה הפרק הקודם מ"ה, ואפשר לצפות בו, לראות אותו ולהיזכר בו. ועכשיו אנחנו קוראים את פרק מ"ו, ודרכו קצת נדבר. קדימה. מפרט אחד מביאים ראיה על כלל פרטי המין, ויודעים שזאת צורת כל פרט ממנו. בדברים אלה כוונתי שמצורה אחת מצורות המסרים של הנביאים, מביאים ראיה על כל המסרים שבאותו מין. לאחר הקדמה זאת דע, שכמו שאדם רואה בשינה שהוא נסע לעיר פלונית והתחתן שם ושעה שם זמן מה, ונולד לו ילד וקרא לו בשם פלוני, והיה מצבו ועניינו כזה וכזה, כן המשלים הנבואיים האלה הנראים או הנעשים במראה הנבואה, לרבות מעשים שהמשל ההוא מצריך, לדברים שהנביא עושה. בתקופות זמן הנזכרות בין מעשה למעשה על פי המשל. המעברים ומעברים ממקום למקום, כל אלה הם במראה הנבואה בלבד. אין הם מעשים מציאותיים של החושים החיצוניים. חלק מהם נזכר בספרי הנבואה בצורה סתמית, כי משעה שידוע שכל זה במראה הנבואה, אין צורך לחזור בשעת הזכרת כל פרט של המשל ולומר שהיה במראה הנבואה. הנה אנחנו רואים פה את ההבחנה הזו של מראה הנבואה שהוא בלי, או הוא נובע, אתם רואים? עוד פעם, מראה הנבואה בלבד, אין הם מעשים מציאותיים של החושים החיצוניים. אוקיי? כן. בוא נמשיך. כמו שהנביא אומר, ויאמר אדוני אלי. אליי. אליי, ואינו צריך לומר שזה היה בחלום. משום כך המון חשב שהמעשים, המעברים, השאלות והתשובות האלה היו כולם במצב של השגת החושים ולא במראה הנבואה. שימו לב, רמב״ם עוד פעם מצמצם, שוב ושוב ושוב מצמצם, ובעצם מייצר נטורליזציה ואומר שכל המקומות במקרא
שבהם נראה לנו שאין שום תיאור. כלומר, הנביא לא אומר, במראה הנבואה היה לי איזה רעיון, אלא הוא אומר, ואומר אלוהים, אלוהים דיבר אליי. אז רמב"ם אומר, לא צריך להגיד, זה כבר מובן מעליו שזה במראה הנבואה. מבינים? זאת אומרת, יש כאן שוב ניסיון לסדר את המקרא ביחס לאותם רעיונות גדולים שאנחנו מדברים עליהם. כן. אני אציין לך מזאת מה שאיש לא יטעה בו, ואצרף לך חלק ממה שבמינו, ומאותו חלק תביא ראיה על מה שלא ציינתי. מן הדברים הברורים שלא יטעה בהם איש, דברי יחזקאל, אני יושב בביתי וזקני יהודה יושבים לפניי, ותיפול עלי שם יד אדוני אלוהים, וראה, והנה דמות כמראה אש, ממראה מותנה ולמטה אש, וממותנה ולמעלה כמראה זוהר כעין החשמלה. כעין החשמל, כן. וישלח תבנית יד, ויקחני בציצית ראשי, ותישא אותי רוח בין הארץ ובין השמיים, ותווה אותי ירושלמה במראות אלוהים. כן, כן דברו. כן, כן דברו, ואקום ויצא אל הבקעה. היה רק במראות אלוהים, כמו שנאמר על אברהם. על אברהם. ויוצא אותו החוצה, וזה היה במחזה. כן דברו, ויניחני בתוך הבקעה, היה במראות אלוהים בלבד. יחזקאל ציין במראה ההוא, בו הוכנס לירושלים, ואמר דברים בלשון הזה. ויראה והנה חור אחד בקיר, ויאמר אליי, בן אדם חתור נא בקיר, והחתור בקיר והנה פתח אחד, ויאמר אליי, בוא וראה את התועבות הרעות אשר הם עושים פה. וכשם שראה במראות אלוהים שהוא נצטווה לחפור קיר כדי שיכנס ויראה מה נעשה שם, וחפר כפי שצוין במראות אלוהים, ונכנס בעד הנקב, וראה מה שראה, וכל זאת במראה הנבואה. כן דברו אליו. ואתה בן אדם, קח לך לבנה, ונתתה אותה לפניך וחוקות עליך עיר, את ירושלים. ואתה שכב על צדך השמאלי, ושמת את עוון בית ישראל עליו, ואתה קח לך חיטין ושעורים, ופול פול ועדשים ודוחן וכוסמים, וכן דברו, ואתה בן אדם, קח לך חרב חדה, תער הגלבים תיקחן עליך, והעברת על ראשך ועל זקנך. רמב"ם מראה לנו פה שכל הציטוטים האלה כולם הם בעצם קטגוריה אחת, גם אם לא מצוין מפורשות, אבל אפשר לראות מההקשר שמדובר במראה נבואה. ולא מדובר, הנביא לא צריך להגיד כל משפט, הנה זה מראה הנבואה, זה במובן מאליו שזה מראה נבואה. כן? כל זאת ראה במראה הנבואה שהוא עשה את המעשים האלה שנצטוות לעשות. והאל נעלם מכדי שישים את נביאיו לצחוק ולג ביני השוטים, ויצווה עליהם לעשות מעשים לא מקובלים. הבנתם? אלמלא זה היה מראה הנבואה. הרי היה פה שהאלוהים לכאורה ציווה על נביאים לעשות דברים די יזויים. אז רמב״ם אומר, מכאן לבדו אפשר לבד להסיק שלא מדובר אלא במראה נבואה. כן. נוסף על הציווי לעבור עבירה. כי הוא היה כהן וחייב שני לוין על כל פת זקן או פת ראש. אלא כל זאת היה במראה הנבואה. אלא כל זאת היה במראה הנבואה. כן הוא באשר לדברו, כאשר הלך עבדי ישעיהו ארום ויחף, זה היה רק במראות אלוהים. רק חלשי ההיגיון מדמים דמיון שווא באשר לכל זאת שהנביא מתאר שנצטווה, שיעשה כן כזאת ועשה. כן תיאר שנצטווה לחפור בקיר שבהר הבית, בשעה שהוא היה בבבל, וציין שחפר בו, כמו שאמר, והחתור בקיר. נו זה הרי לא הגיוני. מבינים? ומכאן נובע בעליל שמדובר במראה נבואה. והבהיר שזה היה במראות אלוהים. וכן נאמר על אברהם. היה דבר אדוני אל אברהם במחזה לאמור, ובאותו מראה נבואה נאמר, ויוצא אותה החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים. ברור שבמראה נבואה הוא ראה שהוא צא ממקום שהיה בו עד שראה את השמיים. ונאמר לו, וספור הכוכבים. לבת תיאור הדבר כמו שאתה רואה. שימו לב, רמב״ם עקבי בפרויקט הנטורליזציה הענק של הנבואה. כל מה שקורה בנביאים זה לא פעולה ניסית שהנביאים עושים משהו בלתי סביר בניגוד לחוקי הטבע או שנגלה אליהם משהו שהוא לא טבעי, אלא מדובר בפעולה פנימית, הכרתית, מלמטה, שהנביא עצמו משיג משהו. ומתאר את ההשגה שלו באופן כזה שיש בו יותר דמיון או פחות דמיון, אבל זה משהו שמלמטה ללמעלה. כמו כל בעצם פרויקט המורה נבוכים, עוד נסכם. מלמטה כלומר מתוך האדם. מלמטה כלומר האדם, כן, האדם הוא הפעיל בתהליך הזה. זה לא שהופעל עליו משהו מלמעלה, אלא האדם הוא הפעיל בהשגה. כן. וכן אני אומר על אודות הדבר שנצווה בו ירמיה, לטמון את האזור בפרט, והוא תמן אותו, ובדק אותו כעבור תקופה ארוכה, ומצא שנרקה ונשחט. כל המשלים האלה היו במראה נבואה. ירמיה לא יצא מארץ ישראל לבבל ולא ראה את הפרט. הוא מובן מאליו, הוא לא יצא.
פיזית. כדי לראות את הפרט, אלא הוא השיג את ההכרה הזו. כן דברו אל הושע. קח לך אשת זנונים וילדי זנונים, וכל אותה פרשה, לידת הילדים וקריאת שמותיהם פלוני ופלוני, הכל במראה הנבואה, כי לאחר שנאמר מפורשות שם משלים, לא נותרה אי בהירות שמה משהו מזה היה במציאות, אלא כאשר נאמר עלינו. ותהי לכם חזות הכל כדברי הספר החתום, אשר יתנו אותו אל יודעי הספר לאמור, קרן הזה, ואמר לא אוכל כי חתום הוא. מצוין. מבינים? המסר של הפרק הזה מאוד ברור, אז אין פה יותר מדי אפשרות להתחכם. לדעתי אין פה איזה רמיזות או סתירות או משלים מיותרים, אלא straight forward. אז הפרק אומר את מסר אחד. כן, כמו כן. מסר אחד, אבל בואו את הדוגמה האחרונה, את הדוגמה האחרונה? בוא תבהיר, כן. מה? מה זה ספר? איזה ספר חתום? מה זה היה? נכון? זה מה שאתה שואל? כן. על מה את הדוגמה האחרונה לבוא ולהראות את מה שאמר, זה פחות נפל לי הקליק. זה מאוד חשוב הנקודה הזאת. לאחר שנאמר מפורשות שמשלים, איפה נאמר מפורשות שמשלים? לא, לא נאמר מפורשות. כן, שורה שלישית לפני הסוף. כן דברו אל הושע, קח לך אשת זנונים וילדי זנונים וכל אותה פרשה, לידת הכל במראה הנבואה. כי לאחר שנאמר מפורשות שהם משלים, לא נותרה אי בהירות שמה משהו מזה היה במציאות. בדיוק, זאת המטרה של... המטרה של רמב״ם זה לומר שזה לא משהו שהיה במציאות. נכון, ותהיה לכם חזות הכל כדברי הספר. בושע אבל כתוב כזה משלים? אבל הפרק הזה מכניס מפתח חדש, נקרא לו מפתח ההכללה. הוא אומר בהתחלת הפרק, מהכלל, אני מזכיר, רוב נבואות הנביאים במשלים, בסדר, רק סליחה, מפרט אחד מביאים ראיה על כלל פרטי המין. כך התחיל הפרק. אם אתה מבין שנביא אומר פעם אחת שיש לו מראה נבואה, אז כל מה שהוא אומר זה מראה נבואה. אם אתה מבין, אז זה מה שהפרק הזה רוצה להגיד. ואז הוא לוקח מקומות שבהם לא נאמר שום דבר בעליל, שזה משל, מראה נבואה או חיזיון. גם על אברהם לא... אז הוא מוכיח, בדיוק, אז הוא מוכיח את הדברים לכאורה מצד אי ההיגיון שלהם כשלעצמם. אילו זה המציאות, זה לא ההגיוני. לכן, עולה ניקח מפורשות... אולי נותן להם להיות מושפלים, לא נותן להם... עולה ניקח מפורשות בעליל שזה חלק מאותה הכללה שאתה צריך להבין אותה כשאתה קורא בתנך. את אברהם או את הושע. עכשיו, ישעיהו. אתה צריך להבין שישעיהו זאת נבואה... מאוד משמעותית. אנחנו נדבר עליה בחלק השלישי של המורה. היחס, תהיו מאוד רגישים ליחס של רמב״ם לנבואה של ישעיהו. כי זאת... איזה נבואה של ישעיהו? בכלל, כל הרמזים שהוא רומז על ישעיהו, איזה סטטוס אנחנו נקטלג אותו ואיך נראה את ישעיהו, זה מאוד חשוב. ישעיהו הולך להיות להיט בעוד כמה פרקים. אז אנחנו ממשיכים, נסיים את הפרק הזה. כמו כן נראה לי שפרשת גדעון בגיזה וזולתה הייתה במראה בלבד. לא יקרא לכך מראה הנבואה בלי הסתייגות, כי גדעון לא הגיע לדרגת הנביאים, כל שכן לדרגת הניסים. זה ראינו שיש דרגות... דרגת ניסים. שאלה טובה, ראינו ביטוי חדש, אני לא בטוח שזה תרגום נכון, אבל רק לפני זה, אז כבר דיברנו על זה בדרגות, שיש מצב שאנשים הם מוכללים באופן מאוד כללי כנביאים, הם לא... במובן של נביאים, אז רבה מסתייג. ראינו את זה בפרק הקודם, שהוא אמר על כל מיני תופעות שברוח הקודש באופן כללי, אבל זה לא סוג של תבונה או משהו, לא חייב להיות זה. לא כל שכן לדרגת הניסים, זאת שאלה טובה, אנחנו נתייחס לניסים בהמשך. היום אנחנו נצטרך לחזור לניסים ולדבר עליהם, ולהיזכר מה העקרונות של הניסים וכו', אבל היה רב מעניינת. מרוב מה שהגיע אליו שנמנע עם שופטי ישראל. ומנו אותו מקילי עולם, כמו שהסברנו. אלא כל זה רק בחלום, כמו חלום לבן ואבימלך, כמו שהזכרנו. דיברנו על זה כבר, נכון? שזה מדובר במצבים שהם לא ריאליים, לרבות אנשים שהם לא נביאים, כמו אבימלך. אבל יש לו איזה תחושת התגלות, יש לו איזה אלוהים דיבר אליו, או איזה מין דיווח כזה. לא הופך אותו לנביא. זה דיברנו במפגש קודם על זה. אז בואו נסיים את הפרק. כן דברי זכריה, והראה את הצון ההריגה, לכן עניי הצון, וכך לשני מקלות, והפרשה עד סופה, בקשת השכר בנחת, נטילת השכר, ספירת מטבעות הכסף והשלחתם אל בית היוצר. שוב, הסיפור עם זכריה, אנחנו בפעם הקודמת גם על הסיפור הזה דיברנו, עם שני המקלות של זכריה, כן.
כל זאת ראה במראה הנבואה. במראה הנבואה הוא ראה את זה. הוא נצטווה לעשותו, והוא עשהו במראה הנבואה או בחלום של נבואה. זה דבר שרק מי שהאפשרי והנמנע מתבלבלים בדעתו יטיל בו ספק ולא ידע אותו. הקטע הזה שרמב"ם הופך את הדברים ובסוף בהפוך על הפוך הוא מוכיח את מה שהוא הוכיח, זה כמו טענה, טענה מעגלית, כן? הוא טוען את הטענה שזה לא, ואז הוא אומר, בגלל שזה לא הגיוני, זה גם לא יכול להיות. כן. ממה שהזכרתי, תקיש על מה שלא הזכרתי. הכל מין אחד ודרך אחת, הכל מראה נבואה, לכן כל הנאמר במראה זה שהוא עשה בו או שמע או יצא או נכנס או אמר או נאמר לו, או עמד או ישב או עלה או ירד או נשא או שאל או נשאל. כל הפעלים האלה. הכל במראה נבואה. הכל במראה הנבואה. ואפילו ערכו המעשים המתוארים או נקשרו בזמנים ובאנשים ובמקומות שצוינו, משעה שהתברר לך שהמעשה הוא משל, דע בוודאות שהוא היה במראה הנבואה. כל אירוע שמדבר בו אדם במשלים, כלומר באיזשהו לא תיאור דיווח טכני, מובן לנו שמדובר במראה נבואה. העניין הזה חשוב, זה חלק מאותו תהליך ארוך ועקבי. אני אומר את זה פה, זה נראה לי כאילו כמעט מובן מאליו, תהליך של נטורליזציה של פעולת הנבואה. שרמב"ם מתעקש שכל מה שהנביאים עושים, אלה לא פלאים במציאות, אלא הכרות, חלומות או הכרות שכליות של הנביא עצמו. זה בא מלמטה, כן. ללמעלה. הנביא זה, הוא זה שחושב. זה מלמד על הגישה שלו לניסים בכלל או שרק בנבואה? ולגבי הניסים... צורך אנחנו... עניין, חציית ים סוף, אני לא יודע. זה גם כן איזה מראה נבואה או שזה קרה באמת? אנחנו את הניסים משאירים מיד לפרק הבא, ונקודה שדיברנו עליה כמה פעמים, אני רק אומר בזהירות שעמדתו של רמב"ם בתחום הניסים, בזהירות נגיד, לא בטוח שהיא קוהרנטית. זאת אומרת, לא בטוח, נשאיר את זה לפרק הבא, אבל לא בטוח שנוכל להגיד, או, הנה הפרק שבו הוא סוגר ומתחלה עד הסוף מדבר על ניסים. כי אין כזה. כי הוא לא הצליח לסגור את זה כמו כי הוא סגר את הפינות האחרות. יש לו בדיוק. כשיש סתירות במורה, אתם זוכרים? יש אחת משתי אפשרויות. וזה חשוב לומר כבר. אם מצאנו במקום אחד שהוא אומר, אין דבר כזה, ניסים צריך להתרחק מהם. ובמקום אחר הוא אומר, לפני זה בעיקר, שניסים יכולים להיות בכל מיני מצבים, ואולי אתה צריך להבין את זה כך או אחרת. יש אחת משתי אפשרויות שסתירה. או שהוא אומר משהו פעם אחת כי צריך להגיד אותו כדי שאתה תבין את זה ככה, כי אתה עוד לא בשל, כדי להבין משהו מאוחר יותר, שהוא יגיד אותו מאוחר יותר, או שלכתחילה הוא עשה את הסתירה הזו, כדי לא לומר משהו שהוא לא רוצה, שהוא חייב להסתיר, שהוא, משהו שהוא לא יכול לומר אותו בגלוי. זה רמב"ם הכריז והבהיר לנו שזה מה שהולך להיות. לכן, אם נגיע למסקנה שבנ... זה הגיוני, כי הוא חסד עצמו לחלוטין, אין שום סיכוי שהוא ייפול באיזשהו קטע או יתפור. אז אני אומר שסוגיית הניסים היא חמקמקה מאוד, והיא נופלת בהחלט בקטגוריה הזאת, של בוא נאמר ככה, היא לא סדורה. לא מצאנו איזה שלושה פרקים מסודרים שבהם העניין נדון. יש לנו, תכף נדבר על זה עוד רגע. עד כאן קראנו את פרק מ"ו, וזה אומר שאנחנו ממשיכים לעוד שני פרקים אחרונים של חלק ב' מ"ז ומ"ח.